להיות שליח בחו"ל מטעם מדינת ישראל זה לא דבר פשוט. הגענו היום לכנס של משרד העלייה והקליטה, המכשיר 500 שליחים חדשים רגע לפני שהם יוצאים לעולם. בפעם הראשונה משרד העלייה והקליטה בעצם מארגן כנס שאליו מגיעים מאות שליחים שיצאו לכל רחבי העולם. כל הארגונים באו למקום אחד וכולם מתכנסים יחד סביב הנושא של העלייה למדינת ישראל. כל ישראלי שיוצא לעולם הוא בעצם שגריר של מדינת ישראל ומדבר עם האנשים שאותם הוא פוגש גם על האפשרות לעשות עלייה לישראל. אני כבר כמה שנים מחפשת איזשהו תפקיד שהוא קצת יותר משמעותי, אם זה בחיבור שלי ליהדות, ואם זה במשהו יותר רחב של דיאלוג, של שיח, של לקרב לבבות. הרעיון העיקרי הוא לחבר, להביא ישראל לא כזאת שרק קוראים עליה כתבות חדשותיות, אלא להביא משהו מבפנים, משהו שהוא מאוד ביום יום הישראלי, בחוויה הישראלית. הכנס אפשר לי על כל תחנותיו להכיר את כל האפשרויות, כל הארגונים, מידע שהוא מאוד מאוד חשוב, לא היה לי את רובו, ואני חושבת שאני יכולה להביא יותר ערך למתעניינים בקהילה שאני אגיע אליה. הכמות של האנשים שנמצאת פה מראה כמה אנשים משקיעים אנרגיות וזמן בעולם הזה של יהדות התפוצות, ממש כיף להיות מוקפת באנשים שמבינים כמה זה חשוב.